כל הרבנים, ערב טוב, גברת שואל, ברוכים הבאים, חברים, ידידים ועמיתים. אני שמח לפתוח את האירוע הסיום של תוכנית הרבנים לצעירים, שהיום משלימה שנה של עבודה. אני חייב להגיד שזכינו לייחוס ולנכס גדול מאוד, שקרוב ל-30 רבנים צעירים השתתפו בצורה אינטנסיבית בתוכנית, שהייתה לא פשוטה, מעניינת וארוכה, והיום אנחנו גומרים שנה של שנת עבודה משותפת. זה גם הרגע להגיד תודה, ואני אכנס הפעם בלי שמות, לקודם כל הרבנים הצעירים שבאמת נתנו מזמנם, אנחנו מדברים פה על 5-6-7 שעות בשבוע, לקחת חלק בתוכנית, לכל המרצים, לכל המורים, לכל המנחים, לרבנים שלקחו חלק בתוכנית המנטורים, לאנשים מאחורי הקלעים, הרב בסקין וניר, וכל מי שהיה מעורב בזה במהלך שנת העבודה. אני חייב להגיד, מבחינתי באופן אישי, אני רואה בזה, בתוכנית הזאת, התחלה של תהליך של פיתוח והשקעה ברבנים באירופה, שמידת רבני אירופה לקחה על עצמה. התוצאות, ואתם תכף תראו בזה עצמחת התוכניות העבודה שהרבנים הצעירים הגישו לנו, הן מדהימות. אנחנו רואים ושומעים את ההישגים שנעשו, את ההתקדמות שנעשה. אנחנו יכולים כבר לספר ולשתף שאנחנו עובדים כרגע על פתיחה של תוכנית חדשה לרבנים צעירים, בשנת העבודה החדשה, מיד אחרי החגים. יתרה מזאת, אפילו קיבלנו כבר פניות, ואנחנו עובדים על זה, לפתוח תוכנית לרבניות צעירות. ובעצם התוכנית הזאת זה הגשמה של חזון, מצד אחד, חזון שהרבנים הצעירים משתפים אותנו מהשטח, חזון של ועידת רבני אירופה ש... תפקידה הוא לתמוך ברבנים בשטח, להיות שותף, להיות עמית, להיות חבר. החברות שנעשתה, שנולדה כאן בתוכנית הזאת, בין הרבנים הצעירים, ואני רואה את זה ואנחנו רואים את זה כל יום דרך קבוצות הוואטסאפ, היא באמת מרשימה. נוצר קשר, אנחנו היום, אפשר להגיד, משפחה אחת גדולה שחיה ותוססת. אני אשתדל לא להאריך בדברים, כי יש הרבה מאוד דברים חשובים לשמוע, אבל אני רוצה עוד פעם להגיד תודה לתורמים, וגברת ג'ואל מייצגת פה את התורמים, את התורמים היום, והיא גם תורמה מספר מילים בקרוב. אני רוצה לומר תודה לנשיאות, לכל הרבנים שלקחו חלק בדבר הזה, בתוכנית הזאת, ואני חושב שזה רק הצעד הראשון שלנו, כולנו ביחד, לבנות עוד תוכניות ועוד, ולהשקיע עוד בעתיד, כדי לתת יותר תמיכה, שירות ובניית הקשר בין הרבנים, חברי ועידת רבני, אירופה לעתיד. תודה רבה בשלב זה. תודה רבה גדי על הדברים, ואני כבוד לי להזמין, להגיד דברי ברכה, כמו שגדי אמר, לאיש אולי שלא ראיתם אותו כל כך הרבה, אבל שהוא עמד, ובאמת השרתו עמד אחרי הכל, ואנחנו פועלים בכוחו, נשיא וידה, הרב פנחס גולדשמידט. ערב טוב, שלום וברכה, כבוד הרבנים, כבוד יושב ראש הרב בסקין, ראש הסגל גדי, נציגת התורמים, ידידתנו ז'ואל אפללו, המנהל הרבני הרב משה לבל, וראש הוועדה המתמדת, דיין הרב גלי, וגם הסגן הנשיא שלנו הרב דיסגני מרומא, ועמיתי הרבנים הצעירים, ערב טוב ושלום לכם. לכבוד ולעונג לברך אתכם הערב לקראת הסיום של התוכנית הראשונה של תוכנית הרבנים הצעירים. כשאני מדבר או שומע את המושג של רב צעיר, אני תמיד נזכר שבערך לפני 30 שנה, כשאני הייתי רב צעיר כמוכם, ואני הגעתי למוסקבה,
אני הייתי, הגעתי לבית הכנסת הגדול במוסקבה, היה לנו ביקור של שר הפנים דאז של מדינת ישראל, הרב פרץ, שהיה רבה של רעננה, וזה היה בדיוק בפרשת תולדות, והוא דרש, הוא אמר, הוא מסתכל עליי, אומר, כזה צעיר שי, רב ראשי במוסקבה, אבל כתוב, ורב יעבוד צעיר. רב יעבוד צעיר. ואמרו, ובזמנים הללו אמרו לי, איזה, איך זה רב כזה צעיר, נמצא רב ראשי של, של עיר כזאת גדולה. לאחרונה אנשים לא אומרים את זה, אני לא יודע למה. כנראה אני, אני כבר לא כל כך צעיר כמו שהייתי. אבל רבותיי, אני רוצה לומר על התוכנית הזאת, תוכנית הרבנים הצעירים, היא תוכנית חשובה ביותר, כי היא תוכנית מנהיגות, שמלמדת מנהיגות לרבנים שלנו. הרבנים שלנו הם מנהיגים, ומי לנו יותר מחזל שאמרו לנו והסבירו לנו מה זה להיות מנהיג בישראל, מה זה להיות רב בישראל. חזל אמרו לנו בפרקי האבות שאנחנו צריכים להיות מתלמידיו של אברהם אבינו, ולא מתלמידיו של בלעם הרשע. וההבדל בין אברהם אבינו לבלעם הרשע הוא הבדל גדול. ואם אנחנו מסתכלים באמת על דמותו של אברהם אבינו, מה ההבדל? לקחו את אברהם מול בלעם. למה לקחו את אברהם מול בלעם? היו הרבה צדיקים, היה לנו הרבה אבות. למה דווקא אברהם? רבותיי, התשובה היא פשוטה ביותר. אברהם, כל המושג של אברהם אבינו היה מושג של ברכה. היי ברכה, ואברכך מברכך. זאת אומרת, כל המושג של אברהם זה להביא ברכה לעולם. להביא ברכה לעולם על ידי כנסת ישראל ועם ישראל שניסוד על ידי אברהם אבינו. אברהם אבינו הביא ברכה לעולם. זה המושג שלו. מה זה המושג של בלעם? המושג של בלעם זה כללה, לקלל. לקלל, לדבר נגד. אז חזל אמרו לנו, מה הפרוטוטיפ של מנהיג שאנחנו צריכים ללמוד ממנו? זה אברהם אבינו ולא בלעם הרשע. ואם נסתכל בדמותו של אברהם אבינו, אנחנו נראה, אברהם אבינו, למה נקרא אברהם העברי? שכל העולם מעבר אחד והוא מעבר שני. זאת אומרת, אברהם אבינו היה בודד. הוא לחם נגד כל האידיאולוגיות שהיו אז בעולם. הוא התנגד גם לעבודת כוכבים, הוא התנגד גם לכל סוגים של רוע ושל פשע, והוא דגל במידת החסד. זה אברהם אבינו, זה חסד, זה כל כולו. מה, ראינו שאברהם אבינו קילל מישהו? שאברהם אבינו הלך לקלל אנשים? לא, חס ושלום. אברהם אבינו, מה הוא עשה? הוא פתח את האוהל. הוא פתח את האוהל מארבעת הצדדים, והאוהל היה פתוח לכולם, למלאכים ולערבים ולכל מן דבעי. זאת אומרת שאפילו שמצד אחד אברהם אבינו היה דוגל בשיטה בצורה ברורה ביותר, וקרא בשם השם, וחלק על כל האידיאולוגיות שהיו אז בעולם, הוא לא עשה זה דרך כללות, הוא לא עשה את זה דרך חרמות, הוא עשה את זה בדרכי נועם, הוא הזמין כל אחד ואחד אליו לביתו, ביתו היה פתוח לרווחה, דרך החסד, דרך האהבה. ואברהם אבינו, אנחנו מסתכלים, הרב סק זכרונו לברכה היה תמיד אומר, אם אנחנו מסתכלים על האדם שהשפיע יותר על העולם מכל אדם אחר, זה אברהם אבינו. כמה מיליארדי אנשים היום קוראים לאברהם אבינו את אביהם, גם המוסלמים, גם הנוצרים, גם היהודים. לאברהם אבינו לא היה צבא, לאברהם אבינו לא הייתה מדינה, הוא לא היה נשיא ולא היה ראש ממשלה ולא היה רמטכ"ל. אברהם אבינו היה אדם פרטי, ועם זה אנחנו רואים עד כמה אברהם אבינו השפיע על העולם כולו, שהיום חלק גדול של העולם, כמו שומע הרמב״ם, בהלכות שופטים, כהכנה למשיח, שחלק גדול של העולם עזבו את עבודת האלילים בזכותו של אברהם אבינו. מוריי ורבותיי,
בפרשיות האלה, כשאנחנו לומדים על מנהיגים, על, גם מצד אחד על בלעם, אנחנו צריכים ללמוד איך באמת להתנהג. רבנים, אנחנו, אין לנו צבא, אין לנו מדינה, אין לנו שוטרים. אנחנו, הכוח שלנו בפה, תולעת יעקב, הכוח שלנו בדיבור, הכוח שלנו בכתיבה, והכוח שלנו זה בהנהגה. ובתוכנית הזאת שאורגנה בצורה מופתית כזאת על ידי ועידת רבני אירופה, ופה אני רוצה באמת להודות לכל מי שהשתתף בזה, גם הגאון הרב לויכטר, שהוא מגדולי המרצים בארץ, וגם גדי שירגן את הכל, והרב בסקין, ביחד עם הרב לבל, ואני רוצה גם להודות לתורמים, לז'ואל ולדיוויד ולאחרים שתרמו מכספם כדי לקחת את הרבנים הצעירים ולעשות, אפילו שהם צעירים בגיל, מצד שני הם הפכו להיות מבוגרים וסכנים בחוכמה, איך להניג את הציבור. ואני, ברוך השם, שומע עד כמה, לי היה גם את החונך שלי, היה לי את הרב קוטנובסקי מיורמלה, שברוך השם זכיתי, שהוא לקח קהילה מאפס ופיתח קהילה יפה, ואנחנו הרבה פעמים דיברנו במשך השנה שעברה, ואנחנו דיברנו ביחד, התייעצנו ביחד, וזה היה לי להרבה הרבה הרבה נחת לראות איך שהרב מתפתח, איך שהקהילה מתפתחת, ואני בטוח שגם החונכים האחרים והרבנים האחרים גם נהנו עצה תושייה זה מזה. מוריי ורבותיי, ביחתי לכם שתמשיכו לעלות מעלה מעלה, ולוחו מחיל לחיל, ובעזרת השם, ומצווה גוררת מצווה, ועל ידי הכוחות החדשים שקיבלתם פה בוועידת רבני אירופה, על ידי התוכנית הזאת, ואני שומע שממשיכים את התוכנית הזאת, על ידי תוכנית בוגרים, בעזרת השם, תהפכו להיות לעוד יותר אפקטיביים, וליותר משפיעים, תוכלו להשפיע על כל מי שבא במגע איתכם, בין בכתב, בין בעל פה, בין באוהל שלכם, בין עדי צלצול טלפון, אתם בעזרת השם תשנו את העולם עם האמת שלכם ועם החיוך שלכם ועם התורה, אתם בעזרת השם תעשו שינוי גדול בעולם, ואני מאחל לכם הצלחה רבה ומזל טוב. תודה רבה רב גולדשמיט, נשיא הוועידה, על דברה רחמים. אני באמת בכנות מתרגש להציג את הדוברת הבא בתור. אני לאורך חיי, לא ארוכים כל כך, אבל כמה שנים טובות, אני פגשתי שני סוגי, הרבה יותר שני סוגי תורמים עיקריים. יש תורמים שנותנים כסף לפרויקט להחזיק מטרה שחשובה להם, וזה גם עיקר מציאות, לא כל כך קל למצוא אנשים שהיו מוכנים לתרום מכספם ולתמוך בפרויקטים. אבל יש תורמים מיוחדים שביחד עם התמיכה הכספית שלהם הם נותנים את הלב שלהם. הם לא רק נותנים כסף בשביל לקבל מצווה, אלא בכנות ובאמונה רוצים לחזק את הנקודות בכלל ישראל, להבטיח את התפתחותו בכל ליבם וכל שאיפתם. אז לזכותי שפגשתי בוועידת רבני אירופה, הגברת ג'ואל אפללו, שאני חושב לכל הדעות עונה על ההגדרה הזאת, ויותר מזה, באמת לכבוד רב, לבקש ממנה להגיד כמה מילים לרבני התוכנית. מיסס אפללו, would like to... So I speak now. Hello, I am ג'ואל אפללו, and I represent Matanel Foundation. But I will speak on behalf of all the donors, because all are important. We are a chain working together, trying each one of us to do something good for the Judaism and I would say in general, Klal Israel. So on behalf of the donors, and particularly, of course, of Matanel Foundation, I congratulate all the participants, and I wish them to benefit of the training they receive for their own benefit and for the benefit of their communities. We created that kind of training seminar for young rabbinim 10 years ago,
and it has been very successful. We really saw the difference. In fact, I was present almost all of them in the past. I miss very much those meetings, that talks, the corridor talks, I say, when we meet the young rabbi and you discuss with him and you exchange and you see sometimes their own tzuros and sometimes they bring joy. Those meetings and talks, I hope it will come back soon and we will not continue with the video conference. We met in several cities in Europe, and really it was nice that because those rabbanim, different countries, different cultures, could exchange their own challenges. I thank all the teachers, great teachers, good teachers, and I thank also them for their patience and their knowledge. In all professions, bankers, lawyers, doctors, one have to continue training to adapt to that very rapidly changing world. And of course, not for halakha, but for other kind of tools that the young rabbanim need help and they agree to take. So it's a wonderful path to take. Be well, good health, and hoping to meet you in person, all of you, soon. Thank you for your effort and for your works. Thank you very much. We were all very important to people who participate in the project, sometimes to get a feedback. So how important and how change, how the thing changes as a result for their participation. For that reason, I would ask one of the rabbis that participated in the program, the rabbi of Liverpool community, Rabbi Vinon Citron, to say a few words in English in the benefits of the people who supported the project. Thank you very much. Rabbi Citron. Thank you. Good evening on behalf of the members and young rabbis who are the participants in the CER Rabbonim. I would like to thank you for joining us this evening. Dear donors, your generous contribution to this program, empowering Europe's rabbis, is remarkable. Because of you, we have had an intensive year of very rich and diverse lectures. As community rabbonim, with your help, we have learned from well-known rabbis and lecturers the most essential matters that are useful for us as community rabbis. Thanks to all of you involved in the Yesod and Netzach programs, Rabbi Schiff and Rabbi Kleinberg, to the rabbonim of the CER, Rabbi Pinchas Goldschmidt, Rabbi Moshe Leibel, Rav Reuven Leuchter, Rav Shmuel Baskin, and of course to Gadi Gronich for his outstanding leadership throughout the year and for his fascinating sessions. To Nira Aaron for his guidance from the very first meeting last year until this very day, to our mentors. And I can share with you that my mentor, Rabbi Shlomo Bakst of Hatikva Odessa, has spent many hours with me giving counsel and advice. Thank you all mentors so much for all aspects of your leadership, counsel and support. It says in Gemara Megillah, Yagata Umatzata Ta'amin. Only when one works hard for something, does he really can see the success. CER and the Rabboni will see the success because all of us have worked hard. On a personal note, as an example for the friendship that were established during the year, Rabbi Bakst has invited me and my family to Odessa, and we are looking forward to visiting him. And likewise, we have invited him and his family to Liverpool. And this is just a small example.
I've been told by many rabbis that this mentoring program has become a newly developed means for productive friendships between senior and young rabbonim. In the course of this year, I've had the opportunity to create networks and links between young rabbonim. This has helped us to exchange advice and to mutually support each other during this last year. I am convinced that these bonds will be lifelong. We have gathered tonight not only to express our thanks, but also to present our initiative programs that every rabbi has drawn up to be implemented in his community. Hundreds of hours were spent with Nir and the other mentors to produce the best possible program designed to empower Europe's rabbis, which in turn will lead to empowering European communities. Dear friends, of course, every single rabbi wants to win the grant. Nevertheless, each and every one of us knows that the privilege of participating in this extraordinary program, planning such magnificent and professional initiatives for our own communities, is the reward in and of itself. With your ongoing support, we will be able to reach out to thousands of Jewish people all over Europe, from England to Russia and from Sweden to Spain. We cannot thank you enough, and we wish you good health, continued nachat from your families, and only success and blessings in the future. Thank you very much, Rabbi Zatron, for your warm words. Toda rabah, Rabbi Zatron. ועכשיו אנחנו עוברים ללב של התוכנית. אנחנו נזמין 10 רבנים להציג את הפרויקט. אני לטובת האורחים, אני אגיד שני מילים. כל רב היה צריך להגיש פרויקט מעשי, וזה אחד מהקריטריונים היה שהוא התקבל, הפרויקט מעשי הוא בר ביצוע לשיפור הקהילה שלו, שמותאם דווקא לפעילותו וקהילתו. ואת הפירות של העבודה הזאת, שהחלק הארי שלה נעשה על ידי ניר, אנחנו נראה ביחד עכשיו. כמה מילים טכניות, עד עכשיו היינו טולרנטים. אני עכשיו מציג את המצגת על המסך, שתיקח את הכל. כל רב שידבר, אני אמסור לו שליטה על המצגת, אז הוא יוכל להעביר לבד את השקופיות, בהתאם למה שהוא יעשה, מה שהוא יעשה בקצב שלו. אבל יהיה פה גם, יש פה אורח, כתוב לו Blue Sky Timer. אז כל עוד שהוא ירוק, זה 5 דקות, אז יש זמן לדבר. ברגע שהוא נהיה אדום, אז הוא מתעצבן. אנחנו מבקשים באמת מהרבנים להצמד ל5 דקות, שנוכל לסיים זמן, וגם בזום, בעזרת השם אולי נעשה את זה פעם, בפעם הבאה אישי, אז זה יותר קל, אבל בזום זה מאוד מאוד חשוב. אז אנחנו נתחיל בעזרת השם, הנה אני עכשיו כבר מתכבד להזמין הרבה של מינסק, יש לי קשר מיוחד. שלום וברכה. כן, אני שלום וברכה לכולם, דבר ראשון, תודה רבה לעיריית רבני אירופה, לרבנים, למנהלים, לכל מי שנתן לנו אפשרות להשתתף בפרויקט, תודה רבה לרב דויכטר, שהייתי מסתובב בתוכנית המנטורים. דבר ראשון, עליתי לארץ ב-93, למדתי בישיבות בכולים בארץ. למעשה לפני כ-12 שנה התחלתי לנסוע לשלוחיות, קודם למוסקבה, לאחר מכן למינסק, ומ-2019 אני מכהן כרב של קהילת בית ישראל בעיר מינסק. כשאני גר בארץ, אני נשוי אב לחמישה ומחלק את זמני בין הבית לבין הקהילה, כאן בארץ אני משתדל, ככל שיינתן, גם להגיע לכולים. אז אשתי לומדת עם אנשים, זה כמובן מתבצע מרחוק בדרך כלל. שתי מילים על הקהילה שלנו, זו אומנם קהילה קטנה, כרוב הקהילות במזרח אירופה, אבל ברוך השם יש לנו מעניינים קבועים, גם ימי חול על פי רוב. יש בית ספר יום ראשון, יש שיעורים, שיעורי תורה קבועים פחות או יותר, מועדון לגיל הזהב, יש מועדון גם לנשים, ובעזרת השם זה פחות או יותר פעיל סביב השעון. רק שציין נתון חשוב מאוד, בעיר מינסק, בהערכה גסה, מתגוררים כ-10,000 יהודים, זאת אומרת רוב רובם של יהודים שמתגוררים כאן הם לא קשורים
הם לא קשורים לקהילה, לצערנו הם לא קשורים לחיי הדת. אז למעשה מכאן, נעשה להביא את השקופית, משום מה לא עובד. בכל אופן מכאן, לחזון, מכאן לחזון שאפשר להגדיר אותו במילים פשוטות, החזון של קהילה, הקהילה שלנו, צריכה לשאוף למעשה להיות במקום שלכל יהודי באשר הוא זה יש לחיבור לזה. זאת אומרת, יש הרבה יהודים מכל מיני סוגים, מכל מיני סגנונות, צורת חשיבה שונה, שאיפות מגוונות וכן הלאה, וקהילה אמורה לשאוף להיות איזושהי מטריה מאחדת, להכיל את כולם, כפי שציירתי בשקופית, שיש כל מיני סוגי אנשים, ורוצים שכולנו יראו בנו בקהילה מקום הזה שיש להם שייכות עליו, עליו שברור שמטרת על זה לקרב לאהבות, אבל הדרך לזה, כלומר, אחת הדרכים לזה, זה למעשה להנגיש את הקהילה לציבור הרחב, לעשות אותה, נקרא לזה רלוונטית יותר, לעשות אותה יותר נגישה, כך שדרך זה שאנחנו נרחיב את עצמנו לכיוון אותם קהלים שאין לנו היום גישה אליהם, למעשה נוכל לבנות קשר, נוכל לבנות בסיס להמשך, שזה יתפעל את העבודה בהמשך. אשר כן, מה שחשבתי לקדם, תוכנית העבודה כשלעצמה, זה בדיוק בתחום הזה, מן הסתם יש הרבה תחומים שבהם ניתן להתרחב, גם זה קצת מעבר לחיים הפרקטיים של יהדות, שוב השקופית לא עוברת. בכל אופן, תוכנית שאני רוצה להוציא, ככה, למעשה מדובר ביצירת מערך שיעורים פרטיים במקצועות חול, שיעורי עזר פרטיים למקצועות חול, לילדים בגיל בית הספר הגבוה וסטודנטים צעירים, שלמעשה הקהילה תהיה זאת שתרכז את זה, ועל בסיס זה, בתקציב יחסית קטן, ניתן לבנות מערך שבמהלך השנה הוא יכלול להערכתי כ-50 צעירים או סטודנטים, שיהיה אפשר לבנות אותם קשר אישי, קשר טוב, שיכול לעבוד בסיס להמשך, וגם איכשהו להגיע כמגע רחב יותר אל ההורים שלהם, משפחות שלהם, חברים שלהם, על אף שהתוכן הוא למעשה שיעורי עזר במקצועות חול, אלגברה, גיאומטריה, כימיה וכן הלאה, אבל המטרה היא להגיע לאותם הקהלים שאנחנו נכון להיום מתקשים במידה מסוימת להגיע אליהם בדרך הטבע. וכאן שאלה מה שצריך להגדיר פה, איך מודדים את רמת ההצלחה של תוכנית, איך זה יכול להתבצע בפועל. אז למעשה, מה שניתן לעשות, שוב שקפית לא עוברת, אם יעזרו לי, אני אשמח, תודה. מה שניתן לעשות זה שלחלק את השנה למספר יחידות, של חודשיים וחצי, שלוש, שבכל יחידה יש בקרה לאותם אלה שמצטרפים לאותה יחידה, רמת קשר, נכונות להשתתף באירועים, רצון לעניין בני משפחה האלה, כל אלה מדדים הפרמטרים שלמעשה התוכנית יכולה לקרוא מוצלחת או שחלילה היא לא עבדה, ויש פרמטר מאוד חשוב שלמעשה אולי הכי חשוב בין כולם, זה המלצה לחברים, זאת אומרת, אם אותם משתתפים מוכנים להמליץ לחברים על התוכנית, זה אומר שיצרנו את מין מערך של שגרירים כאלה שנמצאים בתוך הקהלים שאנחנו עדיין רחוקים מהם, ששם הם פועלים לטובתנו, למעשה עצם הדבר שיש חשיפה ציבורית לקהילה בכל מצב זה דבר טוב ומועיל, אבל אם יש גם קשר אישי, ברור שזה דבר שמועיל ועוזר. רק לסיכום, שתי מילים, למעשה לסיכום, זה משפט אחד, בעזרת השם נעשה ונצליח, בכל דרך חדשה יש חששות, יש פחדים, אבל אני מאמין באמת שאם מקדמים את זה, אם עקביים בזה, ניתן להגיע לבסיס איתן לקידום הקהילה, ושוב תודה רבה לכל מי שארגן תוכנית, קיבלנו רבות באהבה. אתם ביוט. הרב בסקין. תודה רבה לרב ז'נר, אנחנו עוברים מעיר הבירה של בלרוס לעיר הבירה הגדולה יותר, מוסקבה, קהילה של תורה מציון, פרויקט של הרב נחום זיכרמן, שעובד קשות ובאמת עם הצלחה מאוד מאוד כבירה לקרב את הצעירים לתורה, שזה מהאתגרים הכי חשובים בזמננו. בבקשה. שלום, אני דבר ראשון, הוא ממש נפעם מהמסגות הקודמות שהציגו, באמת עבודה יפה יפייה של החברים של כולם,
באמת אני רוצה להודות על התוכנית הזאת, תוכנית שראויה לשמה, נגזול מהזמן להודות קצת, אמנם בלי שמות, אבל באמת עבודה נפלאה, שאני פשוט נהניתי מכל התהליך. אם אפשר את החזרה, בבקשה, להתחלה במצגת, ואני רוצה להודות לרב טולדנו, כן? באמת שהוא היה המנטור שלי, אז אני מאוד רוצה להודות לו. הלאה, אפשר לעבור לשקופית הבאה. אנחנו הגענו לפני 7 שנים למוסקבה, לשליחות בתורה מציון, אצל הרב דוד ישובייב, שבאמת יש לנו את הזכות לעבוד אצלו, אדם מיוחד מאוד פה במוסקבה, איש הוועדה המתמדת, דיין במוסקבה, יש לנו את הזכות להיות חלק מהקהילה הזאת, ולא ידענו מילה אחת ברוסית, כלום. אחר כך התברר לי שבוד כזה ברוסית, אז הבנתי שאני כן ידעתי מילה אחת, אבל לא ידעתי מילה אחת ברוסית, ולמדנו פה והשתלבנו בקהילה של הרב פנחס גולדשמיד, שהקים פה המון מוסדות, כמו שאתם רואים פה, את כל המוסדות, ואנחנו, יש לנו את הזכות להיות, ליטול חלק בכל המוסדות מבית הדין, תורה מציון, וכן הלאה וכן הלאה, אבל אני רוצה לשתף אתכם בסיפור שהיה, לפני כמה שנים, היה סעודת שבת אצלנו בבית, היו 17 סטודנטים, אנחנו נמצאים, יושבים בסעודת שבת, ואתם יודעים, שולחן שבת זה הקירוב הכי טוב שיכול להיות, ויש בעצם את קידוש, שלום עליכם, קידוש, אווירה נעימה, מאוד נחמדה, דברי תורה, והבן שלי קם להגיד דבר תורה, הוא מספר כמו ילד בן 4, הוא מספר דבר תורה, והיה מאוד, אווירה מאוד מאוד יפה, קמתי באמצע הסעודה לבדוק את הצ'ונט, לבדוק משהו במטבח, ניגש אליי למטבח איזשהו בחור בשם יורי, יורי ניגש אליי ואומר לי, אני רוצה להגיד לך משהו, אמרתי לו מה, הוא אומר לי עם דמעות בעיניים, תגיד לי, גם אני אזכה לזה? האם גם אני אזכה שיהיה אצלי כזאת סעודת שבת, בלי 17 אנשים, לי, עצמי, יהיה? לא ידעתי מה לענות לו, לא, אבל הבנתי באותו רגע שיש המון, אלפי יורים, שמחכים לנו במוסקבה, שאנחנו נבוא ונעזור להם. לפעמים הם לא יודעים שהם מחכים, אבל אנחנו יודעים שהם מחכים, אנחנו יודעים שהם רוצים. אם אפשר לעבור על השקופית הבאה, החזון שלנו בעצם זה להנגיש לדור הצעיר את מה שהם פספסו פה עקב המשטר הקומוניסטי, שהם לא הצליחו להעביר את זה. סבא של יורי הוא רב בסמלנס היה, אבל הוא לא הצליח להעביר את זה ליורי, ולכן האחריות שלי היא להעביר את זה ליורי, כדי שזה לא יתפספס דור, וכדי ששרשרת הדורות הזאת תמשיך הלאה בעזרת השם. ואנחנו יוצאים מתוך נקודת הנחה כזאת, שאלפי יורי מחכים לנו, במוסקבה, למעלה מ-10,000 יורי. יורי עצמו, הוא הצליח להתקדם, ברוך השם, הוא כיום שומר שבת, הוא מנהל אורח חיים יהודי, מצוין, משמח ומאושר, ולא רק הוא, יש המון פה, אם אתם רואים מטרות, 47 אנשים התקרבו בשנה הנוכחית, על ידי תורה מציון, לשמירת שבת, במצוות נוספות, 16 אנשים בנו את המשפחה שלהם, והשתלבו בקהילה, וזה באמת הצלחה גדולה. אבל עדיין יש פה סימן של חסר פה משהו, איך אנחנו מגיעים לכל האלפי יורים האלו שמחכים לנו. הם מחכים לנו, ולפעמים הם לא יודעים שהם מחכים, ולפעמים הם לא יודעים שהם רוצים, אבל אנחנו יודעים. אני ראיתי את הדמעות בעיניים האלו, שהם הגיעו והם אומרים שהם רוצים אותנו. אז לכן, אם אפשר לעבור לשקופית הבאה, בבקשה, הרב בסקין. ולכן, האמת שהרעיון של המועדון GSC הוא מועדון Jewish Student Club, הוא נלקח מוועידת רבני אירופה שהתקמה במרסיי, מי שזוכר זה אחת הוועידות המצליחות ביותר שהרב אוחנה אירח, הרב לבל יזם שזה יהיה על קירוב כל הכבוד, זה היה הסמינר בעיניי הכי מדהים, ושם פשוט אני ראיתי את המודל, מודל של מועדון סטודנטים יהודי. מועדון סטודנטים יהודי יש אותו בצרפת, בדרום אמריקה, בדרום אפריקה, ועדיין אנחנו במוסקבה, ואנחנו בעצם רצינו להקים אותו לנו. רוצים להקים אותו. יש לנו כבר מקום, כמו שאתם רואים, הוא פשוט דורש סיפור ולהניע אותו. ולכן זה בעצם פרויקט, הוא פרויקט לא כללי, הוא פרויקט בעצם מאוד מסוים שאנחנו רוצים לקדם אותו עם הוועידה. אם אפשר לעבור לשקופית הבאה, יש לנו מדדי הצלחה שבאמת כל הכבוד לניר, אנחנו בנינו את זה לפי המודל שהוא הביא, מודל סמארט, ובעצם המודלים האלו יעמדו למבחן כי חשוב לנו, אם ועידת רבני אירופה מתאמצת, חשוב לנו גם להתאמץ ולהתחייב על כך שזה יהיה, במידה ואכן אנחנו נעבוד בשיתוף פעולה עם ועידת רבני אירופה. לסיכום, השקופית הבאה,
אני רוצה להגיד רגע, רגע, לא, כולם עושים על השטק ואנחנו הרב בסקין, אתה יכול להשתיק את כולם, יופי, אתה יכול לעשות את הסיכום מההתחלה. כן, בבקשה. אז לסיכום, חשוב לנו השותפות עם ועידת רבני אירופה, משום שוועידת רבני אירופה היא בעצם, חוץ מהתקציב, גם יש לה אמירה שאנחנו רוצים לעבוד ביחד. החלום האישי שלי בעצם, שיורי בעוד כמה שנים תהיה עתודה רבנית. אני מקווה, גדי, אתה הולך לארגן עתודה רבנית בעוד כמה שנים, אני מקווה שיורי הוא ישתתף בעתודה הרבנית, אם הרב בסקין יקבל אותו בעזרת השם. אני בטוח בכך. תודה על ההקשבה, תודה על התוכנית, ותודה רבה שנתתם לי להיות חלק מהדבר הגדול הזה. אם יש שאלות, אני אשמח, אבל נראה לי שכבר אין זמן. תודה רבה, רב זיכרמן, אנחנו גם נדאג לו למשרה בסמולנסק. הרב בסקין, רוצים יותר מזה. כן, כהתחלה. אז אני... תודה רבה, הרב בסקין, באופן אישי. תודה רבה לך, ואני מתכבד עוד פעם להזמין את מי שאתם הכרתם, וגילוי נאות שני מילים, הרב ציטרון הוא קרוב משפחה, וזאת למה? כי הוא יושב על כיסא רבנות של למערך עשרות שנים, תפס זכרונו לברכה הדוד שלנו, רב קוסמס, קופנס יהודי, תלמיד חכם, עם השורשים, ורב אבינועם היה צריך להיכנס לנעליים האלו, מיד ובלי יום של חסד. וברוך השם, אני חושב ששמעתי גם מהצד וגם מהעבדה שמצליח עם המשימה הלא פשוטה הזאת, ואנחנו מבקשים ממנו לחלוק איתנו את ההצלחה שלו. בבקשה. תודה רבה. אני פטור מהקדמה כי כבר נתתי אותה בהתחלה, אז אני אצלול ישר לעניינים. כן, אז הגענו לפני כשנתיים לליברפול. בעיר ליברפול היו עד שנות ה-80, היו קרוב ל-10,000 יהודים. זאת הייתה עיר שהיה בה ישיבה קטנה וישיבה גדולה וכולל, ועם בתי כנסת לרוב, המצב הלך והשתנה, כי הרבה משפחות צעירות עזבו מליברפול ללונדון ולמנצ'סטר, לערים הגדולות, לארץ, לניו יורק, ועם הזמן ירדו מספר היהודים מ-10,000 ל-2,000 איש. בתי כנסת נסגרו, כיום קיימים 3 בתי כנסת. ועדיין זה מתקיים כעיר לכל דבר, אני אחראי על הגוף כשרות ועל הדברים הנוספים, להעביר לבתי הדין הגדולים את המקרים של גירות שיש בעיר, אבל הנקודה הספציפית שרציתי לדבר היא הצעירים. בעצם מה שקורה זה שחברים בבית הכנסת, אלו שמגיעים לפעילויות הקבועות בבית הכנסת, אלה המבוגרים. הצעירים הם לא מגיעים, וקרה איזשהו מהלך בשנתיים האחרונות, אני יודע לך הרב בסקין אם נוכל לעבור סלייד? אתה יכול באמת גם, אבל אני מגיע, כן. כן, ניסיתי. החזון שלי הוא בעצם לשלב את הצעירים בתוך הקהילה, כי הצמצום הזה של חברי הקהילה הוא יכול להביא בסופו של דבר לסגירה לגמרי של הקהילה היהודית, משהו שאנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים שיהיה בעצם המשך קבוע, המשך רציף לאורך שנים ודווקא גידול של הקהילה. כדי לקיים את החזון הזה, אז הצבתי מספר מטרות. המטרה היא לעשות תוכנית יומית. בהתחלה זה יהיה ל-20 בנים ובנות, שחצי מהם הם יהיו שגרירים בהמשך התוכנית ויוכלו בעצמם להפעיל תוכניות לצעירים בשנים אחריהם. לעשות תוכנית קשר בין דורי, בעצם מנטורינג, בדומה למה שעשינו פה, אבל לצעירים עם מבוגרים בקהילה, כי מה שקורה זה שהצעירים לא מגיעים, כי אין להם למי לשבת, הם לא יודעים איך לקרוא את הסידור ואין להם ליד מי לשבת, בעצם הם יוכלו לשבת ליד מבוגרים, שהם יראו להם בסידור וייצרו איתם קשר ישיר, וכל זה, כלומר קיום הדברים שדיברנו עליהם, הפעילויות, המנטורינג, הגעה לבית הכנסת, פעילויות יומיות,
יוביל בסופו של דבר לפרס שהם יקבלו, ובשביל זה אנחנו צריכים את התקציב כדי לעשות טיול לישראל. הטיול לישראל יהיה טיול בן שבוע, שבו הם יגיעו ויראו את הפלא, מה שקיים בישראל. מדינת ישראל, ארץ ישראל, זה לא מקום שהם מגיעים לבקר. אם הם מבקרים, הם נוסעים לארצות הברית, או שהם נוסעים לספרד, הם לא רואים צורך ולבקר בישראל, וזאת יכול להיות הזדמנות מאוד מאוד גדולה בשבילם להגיע ולבקר בישראל. כשהם נגיע לטיול בישראל, שם נעשה מפגש עם תוכניות ארוכות, כמו ישיבות לבנים, סמינרים, מדרשות לבנות, או כל תוכנית אחרת, כדי שיגרום להם להרגיש חלק בארץ ישראל, עם ישראל ותורת ישראל. אנחנו כבר התחלנו להכין, בית הכנסת כבר הקצה, לאחר שביקשתי ממנו מועדון נוער, חדר שאנחנו נשפץ ונסדר אותו, ששם הצעירים יוכלו להתכנס מספר פעמים בשבוע. ובסופו של דבר הם יהיו יקימו צעירי בית הכנסת ועד שהם יוכלו, יהיה להם כוח והשפעה לעשות החלטות, תקציבים וכולי. עוד דקה, כבוד הרב. אני אשמח להגיע ל... אוקיי. אז כן, זו תוכנית העבודה, העיקר זה טיול בארץ. תוכנית תגלית היא תוכנית שהוכיחה את עצמה כמשנת חיים, מקרבת לארץ ישראל, מקרבת לעם ישראל, ועל בסיס התוכנית הזאת של תגלית אנחנו רוצים לעשות. התקציב אמנם מספיק לשבוע, אבל כבר דיברתי עם קרן קיימת לישראל שהסכימה לתת יום טיול, הסוכנות היהודית שהסכימה גם לתת יום טיול, וכך אנחנו בעזרת השם נגיע לעשרה ימי טיול. סלייד הבא. זמן נגמר, אז... אוקיי, אז רק אני אסיים ויאמר שיש גרעין של הורים שמעוניין בזה, יש תלמידים שרוצים לעשות את זה, אנחנו נתחיל עם בין 10-20 תלמידים. יש לי ניסיון, לפני שהייתי רב, הייתי מדריך טיולים בארץ, הייתי לוקח קבוצות דוברי אנגלית מכל העולם לישראל ולמזרח אירופה, אז ככה שהנושא הזה ידוע לי וקרוב אליי, ואני אוכל לבצע אותו בעזרת השם בצורה הכי טובה. ורציתי להגיד, לסיים בנימה אישית ולהגיד שכשאותו רב קופנס שהציג, קודמי, שהציג הרב בסקין, דיברתי איתו, הוא בעצם היה אחד מהמראיינים שלי, ואמרתי לו את כל, הוא שאל אותי מה האסטרטגיה שלך, ואני אמרתי לו את האסטרטגיה, ואז אמר, טוב, יש לך המון המון תוכניות, אבל אני רוצה להגיד לך משהו, באנגליה המנטליות היא שמאוד מאוד קשה להקים משהו, אבל אני רוצה גם להגיד לך שכשמשהו מוקם, גם מאוד מאוד קשה לסגור אותו. ואל תלך על כל התוכניות, תבחר משהו ספציפי, שאותו אתה תוכל להקים, שעליו אתה תתבסס, וזה יהווה המשך לכל הפעילויות האחרות שאתה רוצה, הם יוכלו להיכנס לתוך הפעילות הזאת. אז אני חושב שזה הפרויקט הראשון שאנחנו נוכל לעשות, והפרויקט הזה גם יהיה לו המשך, כמו שהוא אמר לי, כי ברגע שמקימים משהו, כבר לא נסגור את זה. אז ההשקעה בכזה פרויקט, היא בעצם השקעה לאורך שנים. אני אשמח לענות לשאלות, ו... אוקיי. אנחנו צריכים להמשיך. תודה, כבוד הרב. תודה רבה. ממש ישקוע הרב צטרוב, ומצפון מערב של אירופה, אנחנו עוברים מדרום מזרח, עיר הבירה של אוקראינה, קייב, שהרב סטפנסקי עומד שם בראש הפעילות בקהילה, לצערנו, עודו בגלל הקורונה לא נפגש מאישית, אבל שמעתי רבות על ההצלחות שלו ועל הפעילות שלו, ואני רוצה להזמין אותו לחלוק איתנו את הפרויקט שלו. בבקשה. ברשות ועידת רבני אירופה, כבוד הרבנים, התורמים, הקהל, נכבד, שלום וברכה. קוראים לי אליעזר סטפנסקי, אני משרת כראש מרכז לקירוב צעירים מורשה עולמי שבקייב עיר הבירה של אוקראינה, כמו שרבסקין אמר כבר. נולדתי במינסק שבבלרוס, למדתי באוניברסיטה שם, קיבלתי תואר בבלשנות וניהול עסקים. שם חזרתי בתשובה והתחלתי ללמוד וגם ללמד תורה. עליתי לארץ ולמדתי בישיבות וכל בשנת 2019 נראה לי, 12. נסענו אני ואשתי חנה לשליחות, ללמד תורה וקהילות שונות. בקייב אנחנו נמצאים כבר שנה שביעית.
המרכז לקירוב מורשה עולמי שאנחנו משרתים בו קיים כבר למעלה מ-8 שנים. וכבר זכינו לראות פירות רבות של העבודה שלנו, כי במשך הזמן הקצר יחסית הסטודנטים שלנו הקימו מעל 20 משפחות יהודיות, יותר מ-100 התקרבו ליחדות ומאות אחרים התחילו לגלות את היידישקייט שלהם. במרכז אנחנו מלמדים תורה בכל השלבים, מעיקרי אמונה עד משנה גמרא והלכה למעשה, לאלה שמתקדמים, גם עברית, היסטוריה ועוד. את כל החגים אנחנו חוגגים ביחד, נוסעים לטיולים לכל מיני מקומות שבעולם. אז לאחרונה התחלנו לחלום להפוך את המרכז לקירוב צעירים לקהילה חמה של אלה שחזרו בתשובה, או שרק מתחילים את הדרך, קהילה פתוחה וידידותית שכל אחד מרגיש בנוח בה. כעת אנחנו מתעסקים רק בצעירים מגיל 17 עד גיל 30, ולא היו לנו תוכניות לבוגרים מעל גיל הזה. כדי להגשים את החלום שלנו, את החזון שלנו, חשבנו על המטרות יותר ספציפיות לשנה הקרובה. המטרה הראשונה לייצר מנהיגים חדשים מתוך הסטודנטים המתקדמים שלנו. השנייה היא להגדיל את הציבור שלנו ב-15% או יותר. השלישית היא להחזיר את הבוגרים שלנו, להציע להם תוכניות שמתאימים להם. הרביעית היא לסדר תפילות בבית הכנסת החדש שלנו פעם אחת בשבוע לפחות, כי יש לנו כבר בית הכנסת שלנו, משלנו. וחמישית זה לגייס כסף ולרכוש בניין או שטח בשביל הקהילה החדשה, כעת אנחנו שוכרים מקום ומשלמים עבורו הרבה כסף. אפשר, כן, דף הבא. כדי להשיג את רוב המטרות, פיתחנו פרויקט חדש, שכבר באמת ניסינו אותו בפיילוט, והוא ממש מצליח. אנו עושים סדרת קורסים קצרים של כ-4-5 שיעורים, כל אחד, על נושא פרקטי לקבוצה של סטודנטים מתקדמים, ובוגרים שלנו גם. בסוף כל קורס הם עוברים מבחן, פשוט, משהו פשוט, ומקבלים פרסים עבור התוצאות. ואחר כך הם עצמם מכינים ועושים פעילות על הנושא שהם למדו עבור החיים המתחילים. לדוגמה, לפני חודשיים בערך, הבנות למדו נושא של הפרשת חלה ועשו בעצמם פעילות לבנות אחרות על הנושא. יצא מאוד נחמד ומרגש. על ידי התוכנית הזאת אנחנו רוצים לייצר את המנהיגים החדשים, לשתף בה את הבוגרים, להגדיל כמות של המשתתפים בפעילויות על ידי זה שלא רק הצוות שלנו מארגן אותם, אלא המנהיגים עצמם, וזה שגורם להשתתפות גבוהה יותר ויוצר אווירה משפחתית וקהילתית. לדף הבא. עוד דקה, כבוד הרב. כן, המדדי ההצלחה שלנו לשנה הקרובה הם כאלה. מקווים להשיג את כמות המשתתפים בסדרת הקורסים הזאת ב-20 אנשים, 5 מהם שיהיו הבוגרים שלנו, משתתפי הפעילויות, אנחנו רוצים להגיע ל-30 אנשים בכל הפעילות שהחבר'ה יעשו בעזרת השם. במשך השנה אנחנו משערים להגדיל כמות של המשתתפים בחיי מרכז ב-15%, כפי שאמרתי. לפי מה שראינו בפיילוט, התוכנית מאוד מבטיח, ואנחנו כבר מרגישים את ההתקדמות בהשגת החלום שלנו, וזה בעצם כל מה שרציתי להגיד, מקווה שנעשה ונצליח. תודה רבה לכולם, וגם תודה רבה רבה לקורס, כל כך נפלא, באמת קיבלנו המון כלים חדשים לעבודה שלנו. תודה רבה רב סטפנסקי, אנחנו ממש ממש מודים ומאחלים בהצלחה, ואני מתכבד להזמין דובר הבא, אבל אני לא יכול להגיד כמה מילים, שזה לא קהילה שגרתית, זה מקום ישיבה, שהוקמה עוד בזמני ברית המועצות יד המוסקה בכפר קטן, אבל במפה של חופץ חיים, אני חושב שזה העיר הבירה הכי גדולה, לפחות במזרח אירופה, שהוא נהפך עם הזמן למקום קדושה ומגנט רוחני, שמושך אליו אנשים שרוצים להתעלות ממוסקה ומכל מקומות שברוסיה. מדבר לשבת תורת חיים, וכמה שאני אגיד זה יהיה לא מספיק, ולכן אני עוצר פה ואני מזמין רב אליהו קרבשי, המשגיח מנהל רוחני של הישיבה,
להגיד ולהציג את הפרויקט שלו. שלום לכולם. ברשות הנשיא של ועד הורים לאירופה, ברשות הרבנים, ברשות שאר המשתתפים החשובים. אני, כמו שאמרנו, אליהו קריבשי, בן 38, נשוי ואבא לחמישה ילדים חמודים. בעבר אני חניך של ישיבה, ישיבת תורת חיים. אחרי לימודים בארץ חזרתי להיות בישיבה כאחד מהרבנים, והיום אני משמש כמשגיח של ישיבה וגם מלמד תורה. ברשותכם, אני ברוח הלב רוצה להציג ישיבת תורת חיים. מקום של השראה שינה של ממש. מקום שהיה כמעט יחיד בכל העולם ששמר על סדרי הלימודים וגם התפילות של עם ישראל במניין קבוע, גם בזמנים הקשים ונוראים שעברה כל קהילה יהודית בעולם בשנה וחצי האחרונה. רבותיי, אני כחניך של ישיבה, בן אדם שגדל בישיבה, כמשגיח הישיבה, אם אפשר להעביר את המצגת לדף הבא, גאה מאוד להציג לפניכם תוכנית שתקרב יותר ויותר יהודים ואתן להם אפשרות להשריש בליבם ערכי התורה כחלק בלתי נפרד של חייהם. הדף הבא, אם אפשר. אני שמח מאוד לספר כעת הזו שכבר התחלנו ועשינו מספר שבתונים בשנים האחרונות, בחודשים האחרונות, וגם אנחנו מתכוונים להישאר במסלול הזה במשך השנה. התחלנו גם סיורי הלימודים כתוכנית המשך של אותם שבתונים, וקיבלנו כבר כ-50 איש. אבל יש עוד פעילות אחת, פעילות שאני אישית מאוד אוהב אותה, וגם מאמין בה, שזה המעשה שמאחד נוער ממשפחות שונות, שמתאחדות בפעולות שונות, בלימוד התורה, באווירה של בית מדרש, מקבלים מתיקות של התוירו. אני מדבר על מחנה קיץ, שאנחנו מאוד רצים ובאים לעשות. וכיף לי לראות, כיף לי לראות איך הנאורים, המשתתפים, הם עודים בשיתוף פעולה, איך מתחברים ללימודים, ואיך דברי תורה, הופכים לממש תורת חיים שלהם. וזה מה שאני רוצה, מתכוון לעשות כבר בקודש האחרון. בבחינתנו עשינו את כל ההכנות, מצאנו את הבחורים, הנוער, המשתתפים, מצאנו גם הצוות הנדרש, הכנו גם הצוות הקבוע ובחורים שנמצאים בישיבה, כדי ילמדו איתם, הכניסו את הרוח התורה, וכאן אנחנו זקוקים לעזרתכם. אפשר לדף הבא. אני רוצה מאוד להדגיש שמוסד תורת חיים יצר כר שולשלת רבנים שמשרתים בקהילות ובמסדות שונות, ואנחנו ממשיכים בכיוון הזה. ואני רואה הילדים האלו לא רק כמשתתפים של מחנה ולא כך שומרי תורה ומצוות, אלא אני רואה אותם כרבנים בעתיד, ואני רואה אותם כראשי קהילות עתידה של יהדות רוסיה. רבותיי, אני מזמין אתכם להיות חלק בלתי נפרד בהתפתחות וחידוך יהודי, לקבל ולהרגיש
רוח הקודש של המקום, לחוות את החוויה בטעמי התורה של תורת חיים הקדושה. תורה רבה על הקשבה. אנחנו, תודה רבה רב כבושי על הפרויקט המרשים והחלום שראינו לפעילות של הישיבה, גם כמרכז רוחני. ואני מתכבד להזמין הרב הבא בתור, שאני פעם ראשונה הכרתי אותו לפני מספר שנים, גם אנחנו הכרנו אותו בהלסינקי, ומאז הוא, אני זוכר אותו כל הזמן, הוא עשה עלינו רושם, הרב עם חזון, הרב עם השאיפות, ואנחנו מזמינים אותו הרב בסוק, הרב בסוק שעכשיו נמצא בטלין, עיר הבירה, אנחנו בערי בירה בלבד היום, עיר הבירה של אסטוניה, שיחלוק אותנו את הפרויקט שלו. תודה רבה. תודה רבה רב בסקין. הסיפור שלי הוא קצת שונה מרוב הרבנים פה, שאני לא מתפקד בתור רב קהילה. הייתי רב קהילה בפולין במשך 5 שנים, ולפני שנה התקשרו אליי מאסטוניה, וסיפרו לי על הקהילה והסבירו לי למה ביקשו שאני אגיע, ואת זה אני רוצה לספר לכם. בקהילה באסטוניה יש כמעט 2,000 חברים, יש שם מוסדות, יש רב לאסטוניה שכבר 20 שנה הוא הרב, ויש קהילה עם בית ספר וגן ילדים ומסעדה כשרה וכל המוסדות, הכל קיים, אבל הם מרגישים שמשהו קצת תקוע ויש קצת פערים בין מה שהם היו רוצים שחברי הקהילה יעשו לבין מה שיש בפועל, יותר קירוב למסורת, יותר חיבור ללימוד, וזה מה שביקשו ממני לעשות, ובשביל זה הגעתי לאסטוניה לפני שנה. חצי מזמני אני משקיע בבית הספר, ושאר הזמן ב-JCC ובשאר מוסדות הקהילה. אפשר להעביר את המצגת. בעצם בשנה האחרונה, וגם הודות לקורס שעשינו מטעם ה-CER, הבנתי שיש כמה פערים אצלנו בקהילה, והחזון, הוא מתמקד ב3 השנים הקרובות כדי לצמצם את הפערים ולקרב קצת יותר את אנשי הקהילה למקום שראשי הקהילה רוצים לראות אותם. אם אפשר להעביר את המצגת, אז החזון הוא בעצם ליצור גרעין מתוך חברי הקהילה שהם יהיו אלה שיובילו את חיי הקהילה בעתיד. כיום יש את ההנהלה, את עובדי הקהילה, אנשים שעובדים בזה, והם מארגנים כל מיני פעילויות, ומגיעים אנשים מהקהילה, אבל יש איזה פער, ואני חושב שהאירועים צריכים לבוא מתוך האנשים. הורים שהם ירצו לארגן דברים לילדים שלהם, ולא רק לשלוח אותם בתור לקוחות לאירועים של הקהילה, ובשביל לארגן את הגרעין הזה, זה תהליך שאנחנו רוצים להשקיע בו ב3 השנים הקרובות. בשלב הראשון, זה דברים שאנחנו נארגן בתור הקהילה, שזה לימוד הורים וילדים. זה אמור להיות הלב של הפעילות. בנוסף לכל הפעילויות שכבר קיימות, אנחנו רוצים לארגן פעילות של לימוד הורים לילדים, גם בגיל הגן וגם בגיל בית ספר היסודי. ואחרי כמה חודשים, להתחיל למצוא את ההורים שבאים בצורה קבועה, שהם עושים עניין בלימוד קבוע, גם עם הילדים שלהם, ולאתגר אותם, לתת להם לעודד אותם, להקים גרעין של הורים, שהגרעין הזה יהיה מעורב יותר בחיי הקהילה, ולא רק שוועד הקהילה החליט לעשות שבתון, עושים שבתון. זה הרעיון שעד סוף השנה הראשונה כבר, יש גרעין של הורים שהם מעורבים, שאנחנו כבר יודעים שזה מעניין אותם, שהם מתעסקים בזה, ולהתחיל תהליך יחד איתם, שאנחנו בהנהלת הקהילה, נעזור להם לארגן את עצמם, את ההורים בתור גרעין. בשנה השנייה והשלישית, זה יהיה תהליך של פיתוח הגרעין, וגם להתחיל לצאת משם, ולתת להם לארגן דברים בעצמם. דברים זה פעילויות, שבתונים, מחנה קיץ, וגם אירועים בשגרה, פעם בשבוע או פעם בשבועיים, לימוד משותף ודברים שקשורים לחגים. אם אפשר להגיד במשפט אחד ונעבור לשקופית הסיכום, סליחה, מבחינת מדדים, אז בעצם אנחנו רוצים לראות צמיחה, זה מדד להצלחה,
תמיכה גם במספר ההורים שמשתתפים באירועים, הורים שמזמינים חברים שלהם להגיע ולא רק מה שאנחנו מזמינים, והורים שמצטרפים לגרעין. במשפט אחד לסיכום, אני רוצה לעזוב את הקהילה בעוד 3 שנים, ולדעת שהקהילה יכולה לעשות דברים שהיא לא יכלה לעשות לפני שאני הגעתי. זה במילה אחת על החזון והמטרה שלי לשלוש השנים הקרובות. תודה רבה. תודה רבה רב בסוק על התוכנית המרשימה, וכבודי להזמין את אנחנו עוברים מערבה קצת לגרמניה, הרב ארנס, הרב ישוע ארנס, שהוא רבה של דרמשטט, שאחד מהרבנים שהולכים ומחיים מחדש את היהודים, החיים יהודי בגרמניה שהופסקו ועכשיו מוקמים מאפס, ואנחנו רוצים שיחלוק איתנו את התוכנית שלו לפיתוח הקהילה. שלום, ערב טוב, תודה רבה. אני מדבר באנגלית. I speak in English, I hope that's fine. Thank you for the short introduction. So I'm the rabbi of Darmstadt. Darmstadt is actually, those who don't know it, is a smaller or medium-sized town, a suburb of Frankfurt in Germany. And we have one synagogue there. We have actually 630 members. It's for German size, it's a medium-sized community. But actually the problem is, unfortunately, it is overaged. And actually it's shrinking. So the problem is we have a potential of people to get them closer to the community, but unfortunately many are disconnected. For example, we have quite many Jewish students at the Technical University here in Darmstadt. It's one of the most famous technical universities in Europe. It's kind of the MIT here in Germany. So it attracts actually many students, also Jewish students, but usually they are absolutely not connected to the community. The same is unfortunately also about families. We have in the synagogue many elderly people, usually on the average, people who go there either to pray or also to other occasions are more 70 plus. And families, even if there are programs, they usually don't go because they actually don't feel attracted. They don't like the atmosphere. It's actually also in a way, a little a closed circle of those people who usually go to shul or to other programs of the synagogue. And then there is also a smaller size, but there is an Israeli community here. But again, they are not really connected to the community. It seems that the Jewish community only kind of administers the minimum community work that must be done, like prayers, for example, and they do have holiday programs, but from the atmosphere and from the way they are planned and done, it's actually speaking more to a community of elderly people and not of younger people or families. Of course, we also need the programs for elderly people, don't understand me wrong, but for the future is of course very important to have younger people, because if you have maybe, I don't have the exact statistics, but maybe half of the community is 70 plus, of course, we can know that the future will be problematic, because if we don't get younger people there, at some point, the numbers will go down dramatically in the next 10 years, actually, already. So please, the next slide. Yeah, so the vision and the goals is basically to create a welcoming and friendly place for, well, Jewish families, I wrote here, but basically for all Jews, for younger Jews, let's say. Families is to be understood in a broader vision. So the short-term goal would be to build up a Jewish family or Jewish community center. I mean, of course, I mean it in a minimum size. I don't mean a huge building with a lot of people, but, you know, at least some small entity as a place that Jews can belong, a place where they feel welcome and home and every Jew, and where there are different programs for different age groups and different target groups. The long term would actually be in the next 3 to 5 years also to build up an additionally
a kindergarten. If you want to get the families into the community, and of course most of the Jewish families here are secular, but if you can offer something like a kindergarten, a benefit for them, they would come in. I'm sure they would connect or reconnect to the Jewish community. And the philosophy behind is that no one, no single Jew shall be left out, and that everybody should be able to participate and also actually to actively engage to build the community. Because that's also something that doesn't happen, unfortunately, right now. The membership is usually pretty passive. The next slide, please. Now, how shall that be done? First of all, I think it's important to have really a physical place, a safe space, so to say, a welcoming place that is actually outside of the realm of the synagogue or the community at the moment. And then, of course, we need educators or a youth leader and a student leader and funding for the program. I will speak about the funding in a second. But most important, of course, is to offer a wide range of activities for people of all ages, families, younger children, university students, young professionals, Israelis, and also unaffiliated Jews. So what could it be? It could be, for example, for families, religious programs, special activities for the holidays, like a family seder. It could be educationally, shiurim, text studies. It might also be, of course, lectures in culture or history. It might be programming leisure and community building, like a bowling evening, a movie evening. I mean, we're speaking here about a rather secular community. It can also be practical and social action, like challah baking, could be bringing food to the needy, visiting the old or the sick. And then, of course, also something like a Moadon Israeli, reach out program to Israelis who live in the area, that they can actually be connected also to the local Jews and the local Jewish community. Now, for the younger kids, of course, like for the younger kids, there can be the typical youth center programming and maybe also a bar and bat mitzvah club, something that is not there yet. Now, maybe the last sentence, it's at the end of the day, about the future of the community. And there are actually also success factors that can help. There can be funding from the municipality, especially in youth and family work. There are resources. And it's also possible to cooperate with other Jewish organizations that's, such as Morasha Germany or the Bete Yod, which is like an organization that champions Orthodoxy here in Germany. And so the biggest problem is, of course, to get people motivated, to get participants in the program. But I think there is a potential. We just have to get it to have a future of this, also the smaller communities here in Germany, not only in the bigger cities. Thank you very much. רב בסקין, אתה על מיוט. כן, אז כל הבדיחות שלי, אני לא חוזר עליהן. אז תודה רבה לרב ארנס על התוכנית המרשימה, ואנחנו עדיין בגרמניה, ואני מתכבד להזמין את הרב דוקטור דוד ויניץ, הרבה של ווופרטל, ואני חושב שגם זולינגן, שאנחנו מכירים כנראה מהסכינים, אבל עכשיו נכיר אותו יותר מקרוב, גם הפעילות היהודית, לחלוק איתנו את התוכנית שלו לפיתוח הקהילה. שלום רב לכל הרבנים ולכל התורמים ולכל העוסקים בעבודת קודש של פיתוח הקהילות והתמיכה ברבנים באירופה. קוראים לי דוד ויניץ ואני רב העיר ווופרטל שבגרמניה. מגיל האוניברסיטה חלמתי להיות רב. למדתי משפטים, מנהל עסקים, עשיתי גם דוקטורט, אבל ללמוד תורה, להיענות מאורה ולהפיץ אותה בתור רב בימינו, זה העיסוק הכי טוב בעיניי. והיום יש לי כבוד גדול להציג בפניכם את הפרויקט שלי. אפשר בבקשה לעבור לשקף הבא. הקהילה שלי היא קהילה טובה מאוד מכמה וכמה בחינות. יש רק דבר אחד שמדאיג אותי כל הזמן. בקהילה אין מספיק צעירים כדי להבטיח המשכיות שלה.
הצעירים הם העתיד שלה. הם הקבוצה עם הפוטנציאל הכי חזק להתחרף ללימוד תורה ולשמירת מצוות. מדובר על קבוצה של בערך 60 אנשים, שעדיין כמעט ולא באים לקהילה. חלק מהם בעבר כבר ניסו להביא לקהילה, ולא כל כך הצליחו, וחלק לא ממש ניסו. כולם יודעים שלא פשוט לעבוד עם הקבוצה הזאת. אחרי שנת הלימודים בעתודה הרבנית של אירופה, אנחנו גם יודעים יותר ברור למה זה קשה. כי העניין פה הוא לא להביא שיעור לשיעור כמות נכונה של פיצה. העניין הוא להתחרות על הזמן הפנוי של הצעירים ביוטיוב, נטפליקס ופייסבוק. הפנייה אל הצעירים צריכה להיות מתוכננת ומקצועית. כדי למשוך אותך לשיעורים, ננסה לעשות שיעורים כמה שיותר מעניינים ומתאימים למאפיינים של הקבוצה. כדי שהצעירים יבואו למניין, ניתן להם כבוד ותפקידים במניין, ושהם לא ירגישו את עצמם זרים שם. כדי שהצעירים יישארו בקהילה, נעזור להם למצוא בקהילה כמה שיותר חברים חדשים. במילים אחרות, נציע לצעירים פרויקט שלם עם כמה וכמה הצעות שיתמכו אחת בשנייה, יבנו סינרגיה ולא יעשו תחרות פנימית בתוך הפרויקט. שקף הבא בבקשה. תודה. בהתאם למטרות הפרויקט בניתי תוכנית העבודה שיכלול גם שיעורים, גם תפילות, גם טיולים וגם חגיגות ומשחקים. כי אנחנו רוצים לתת לצעירים לטעום מתיקות של חיים היהודיים. והטעם הזה אפשר לקבל רק מערבוב, רק ממכלול הדברים. זאת אומרת, לא רק שיעורים או רק טיולים, אלא גם וגם. שקף הבא בבקשה. איך נדע אם הפרויקט מצליח? קודם כל נעשה הערכה כמותית פשוטה. כמה צעירים משתתפים בפרויקט וכמה מהם לפני זה לא באו לקהילה בעבר. הייתי אומר שאם בזכות הפרויקט נצליח להביא לקהילה תוך שנה קרובה עוד 20 צעירים חדשים, זאת תהיה הצלחה גדולה מאוד. אחרי מדידה כמותית פשוטה נמדוד עוצמת ההשתתפות. זאת אומרת, נרשום כל פעם מי בא ומי לא בא. ואז נודע נוכחות בפרויקט לגבי כל אחד בפרט וכולם ביחד. ולבסוף, באמצעות השאלון נמדוד שביעות רצון המשתתפים מהפרויקט. ואז נודע יותר טוב מה בדיוק מוצא חן בפרויקט ומה לא, ומה מצפים ממנו בעתיד. שקף האחרון בבקשה. מוריי ורבותיי, תודה רבה לכם על התוכנית הזאת, שעוזרת לנו רבות ונותנת לנו ידע וכלים בעבודתנו. אני מאוד מקווה שתתמכו בפרויקט שהכנתי, שבזכותו ובזכותכם יבואו לקהילה הרבה יהודים צעירים, שפעם מיחידים יהפכו למשפחות ברוכות ילדים, שומרי תורה ומצוות. תודה רבה. תודה רבה, הרב ויניץ. בעזרת השם שיהיה בהצלחה בכל המעשים. אמן, אמן. והדובר הבא שאני עובר אליו, אני הכרתי מקרוב. ישנה עיר צפונה ממוסקבה, שאני אחד מהתפקידים שלי שהיה בקרור, בארגון הרבני של רוסיה, לחמתי וטיפלנו כמה שנים טובות במטרה להעמיד את זה על הרגליים, עד שבא אדם, נכון בזמן הנכון, ועשה שם תוך זמן קצר מהפכה, והכל התחיל לעבוד, הכל התחיל לדפוק, ורק צערי שלא הספקתי לעבוד אותו בשיתוף פעולה זמן רב יותר, ואני מתכבד להזמין רב משה דירונוב, רבה של ירוסלבל ברוסיה, ולהציג את הפרויקט שלו בקהילה. תודה רבה. אפשר עכשיו לעבור למשקף הבא. ערב טוב לכולם, לכל רבותיי ותורמים וכל שמשתתפים בפרויקט. משקף עבר, היה שני. תודה רבה. אני רב בקהילת בית אהרון, ירוסלבל, עיר ירוסלבל, בוודאי זה שם יהודי, ירס הלף, שאנו קוראים אותו. בקהילה יש הרבה הרבה
מקומות יש מקווה ברוך השם, יש ארבעה מטבחות. וכשאני באתי לפני 3 שנים, לא היו כל כך הרבה שיעורים קבועים. לצערי הרב, לא היה שיעור קבוע. מישהו שאל אותי כשאני באתי לפה, שאל אותי במוצאי שבת, שהוא אמר לי, רב מוישה, אני עכשיו נוסע למוסקבה במוצאי שבת, אם אתה צריך איתי? אני שאלתי אותו, למה? אני פה כל השבוע. וזה היה באמת שאלה, כי לא כל כך היה נצרך הרב פה בימי חול. רק אני בהתחלה הייתי פה כמו רב של שבת. אחרי זה אנחנו עשינו הרבה פרויקטים, ואני חושב שהכי חשוב זה פרויקטים זה, שקשורים לחינוך, קשורים לתלמוד תורה. בהתחלה היה לנו שיעור של גמרא, יום שני, יום חמישי, בשעה 7:40, מישהו דובר רוסית, הוא יודע ששבע וארבעים זה זמן יהודי, אנחנו התחלנו ללמוד מסכת ברכות, אנחנו לומדים אותו, בזמן הלוקדאון, בזמן הבידוד, אפשר משקף הבא, בזמן הבידוד אנחנו לא פתחנו, לא היה פחות משיעורים, אלא יותר שיעורים. בכל יום היה לנו, בכל יום היה לנו שיעורים, היו לנו שיעורים בנביאים וכתובים, בגמרא, בחומש, מדרש, ועכשיו אנחנו קמנו שיעורים שלומדים עברית. גם יש לי יוטיוב צ'אנל, שאני שם עושה כל שבוע 2 שיעורים קצרים. כל זה לא היה אפשרי בלי מה שאנחנו רוצים לדבר עליו, אפשר המשקף השני, הבא. זה ספרייה שלנו. אנחנו הקמנו את הספרייה, אנחנו התחלנו לקנות לא רק ספרים לשון קודש, גם ספרים של רוסית, אבל על זה אנחנו לא אדבר. אנחנו הקמנו, זה הולך עכשיו, זה פרויקט עובד. ספרייה מאוד מאוד טובה, אני חושב שזה עכשיו כמעט הספרייה הכי טובה חוץ ממוסקבה, סנט פטרבורג. עכשיו קנינו הרבה הרבה ספרים, גמרא, חומש, וזהו וזהו, אחרי זה אני אשמח להראות, ואנחנו רוצים ומבקשים, אנחנו יודעים איך לתת שיעורים, אנחנו יודעים איך לקנות ספרים, אני בעצמי מאוד מאוד אוהב את הספרים, ואני מאוד מקווה שאני יכול להעביר את האהבה שלי לאנשים. עכשיו למשקף הבא. פה אתם רואים את ה-work plan, תוכנית עבודה שלנו. אנחנו רוצים להשתמש בספרייה שלנו בכל דרכים שהם. אנחנו רוצים ללמד את אנשים בעיון כמו שצריך. אנחנו רוצים להראות לאנשים שיש הבדל מהותי. אני חושב שהערך הכי חשוב בשבילי, שהרבה אנשים פה בירוסלבל הם יודעים הבדל בין קיצור שולחן ערוך, בין שולחן ערוך, בין גמרא למשנה וכו' וכו'. גם אנחנו רוצים לעבוד עם כל סוגי אנשים, שאני חושב שהחינוך הורס כל הנגטיב בין אנשים ליהודים, וכל פחד שיהודים מפחדים. אפשר המשקף הבא?
זה ה-KPI שלנו. נגמר הזמן, כבוד הרב. נגמר, אפשר? 30 סיכונד. אני רוצה רק להראות את הספרייה שלנו, אם אפשרי. שנייה. אפשר התמונה שלי בלי מצגת? שנייה, אז... זה מה שיש עכשיו, זה גמרא שוטנשטיין, וזה גם, זה שולחן ערוך, זה תנ"ך ארטסקרול, שם יש תלמוד ירושלמי, והרבה ספרים של הלכה. תודה רבה. תודה רבה, הרב זירומוב. ובהצלחה בהמשך הפעילות. ואני רוצה להזמין הרב אשכנזי, רבה של ברסלונה, שאני רוצה להגיד לו תודה על דבר אחד, שהוא שינה אצלי סטריאוטיפ מברסלונה לעיר של חופש, לעיר שעובדים בקשה, למען הקהילה, יום יום, שעה שעה, ובהצלחה. ואנחנו נשמע ממנו הרבה יותר טוב ממה ש... מהפעילות שלו. ערב טוב, ערב טוב לכולם. מאוד מתרגש להציג את התוכנית העבודה שלנו מול כבוד הרבנים, מול עמיתי לתוכנית, ואני רוצה לשתף אתכם קצת על הקהילה שלנו. אני לא רואה את המצגת, אולי זה עולה? לא עולה. הנה. הקהילה שלנו בעצם כמו מיני מדינת ישראל, קהילה בת 100 שנים, שבאו אנשים מכל העולם, אשכנזים, ספרדים, ממרוקו, מטורקיה, מסוריה, מכל מיני מקומות, ועשו פה קהילה. פשוט קוריתוך כמו מדינת ישראל, רק שבספרד, בברצלונה. קהילה ענפה, בת 100 שנים, עם היסטוריה ממש ממש מעניינת. ועכשיו מונים אנחנו כ-10,000 יהודים, בכל קטלוניה, ואנחנו הקהילה הכי הכי חשובה בקטלוניה. יש לנו את הבית כנסת הראשון שנבנה אחרי האינקוויזיציה בכל ארץ ספרד. אפשר להעביר את ה... כי אני לא מצליח. מה אני אגיד על עצמי? אני נולדתי במקסיקו, אני חייל פשוט שנהיה למפקד בצבא הגנה לישראל, עורך דין, איש חינוך ורב של הקהילה, ובמיוחד אבא ובעל למשפחה המדהימה שלי. אפשר עכשיו נגיע לחלק החשוב. אפשר להעביר? טוב, אז קרה דבר כזה. אנחנו ישבנו, והמצב בתקופה הזאת של הקורונה היה ממש ממש קשה, אני חושב לכולם. לכל מי שיושב פה היה פשוט איבד משהו. אבל מבחינת הקהילה אנחנו ראינו שהיה קצת הרדרדרות, שהיה הרבה הרדרדרות במיוחד בילדים של הבר מצווה. במיוחד בצעירים שהיו צריכים להגיע לקהילה לקבל שיעורים וזה, ולא הצליחו. ומה שאנחנו עשינו זה לחשוב מה, איזה ערך אנחנו יכולים פשוט להרים מעל כל הערכים, כדי לערב את הילדים האלה ולערב את הצעירים ולערב את כל חברי הקהילה, שיראו בקהילה שלנו כמו הבית שלהם, שהם יחשבו שהם בבית ויתרמו והתנדבו בקהילה לפי יכולתם ולפי כישורם. ומה שקרה זה שחשבנו איזה ערך, ופתאום יום אחד הגיעה לנו תשובה. הכל התחיל ממורה של מתמטיקה שכתב, שהיינו בתוך בסגר בספרד, כתב בקבוצה של הוואטסאפ של הקהילה, אני עכשיו אין לי עבודה, אני מתנדב לתת שיעורים לילדים שהם לא כל כך טובים במתמטיקה, אני מתנדב שעה ביום, מי שרוצה בבקשה לפנות אליי. ואז עשינו אחד ועוד אחד ואמרנו, אנחנו צריכים להרים את הערך הזה, הערך של ההתנדבות, הערך שלה, של העבודה למען הקהילה. במה שעשינו, והמטרות שלנו היו להגדיל את הזהות היהודית, ובעצם לייצר פלטפורמה
לייצר מסגרת איפה שכל האנשים שירצו להתנדב ייתנו מעצמם, ייתנו מעצמם, במיוחד הילדים של הבר מצווה, ייתנו מעצמם למען הקהילה. איך עשינו את זה? אפשר להעביר? מעבירים הלאה, כן. טוב, אז מה שאנחנו עשינו קודם כל זה לקחת את הילדים של הבר מצווה, וביום של הבר מצווה מה שעשינו זה להגיד להם, מעכשיו אתם חברי קהילה, ואנחנו הזמנו אותם לחתום על איזה הסכם בינם לקהילה, שהם ילכו לעשות, שהם הולכים לעשות פרויקטים למען הקהילה. איך הקהילה שלך, איך הקהילה, איך אתה רוצה לראות את הקהילה שלך בעתיד? זה היה השאלה שלנו אליהם. והם התחילו לעשות פרויקטים, אבל הם ילדים, מה לעשות? אז מה שעשינו זה שלקחנו 10 אנשים, שאנחנו קוראים להם מנהלי שבט, במנהלי שבט האלה, המנהלי שבט האלה פשוט, למשל יש מנהל, הם עושים את התוכניות עם הילדים. למשל, אם ילד הוא מעוניין בספורט, אז יש מנהל צוות, מנהל שבט שהוא אחראי על ספורט. יש למשל ילדה אחת שרצתה לעשות חוג של ריקודים, והיא עשתה חוג של ריקודים עם כל החברות שלה, והיה מישהי שהייתה אחראית על התחום הזה של תרבות ומחול וזה. והיה, למשל, אנשים שרצו לעשות, יש בן אדם שפתח אתר אינטרנט כדי ללמד עוד ילדים איך ללמוד לבר מצווה. ועל זה היה אחראי על החלק הדתי הזה. כמו תוכנית של מנטורים, כמו שאנחנו עשינו, תוכנית של מנטורים. נגמר לנו הזמן, כבוד הרב. נגמר? אוקיי, רק להגיד שהדבר הזה של ההתנדבות זה דבר טבעי, זה דבר שאנחנו באמת רק שימשנו כטריגר לאנשים של הקהילה שלנו, שהם ירצו לתת, כי הם רוצים לתת, רק שהם ייתנו לפי כישוריו ולפי לפי ענייניהם. זהו, זה... תודה רבה, רב אשכנזי. באמת, סיומת מרשימה. ואני ממש חושב ששמענו פה תוכניות יפות ביותר, ובעזרת השם שהם יצאו לפועל, וגם לידע יהיה בזה חלק. ואני מזמין את הרב לבל, רב משה לבל, הראש ישיבת תורת חיים, המנהל הרוחני של ועידת רבני אירופה, לסכם ולהכריז על הפרויקטים הזוכים. טוב, תודה רבה לכולם, שלום. איך הייתי אומר, במילה אחת, שמעתי פעם נאום מאוד חזק של הרב סאקס, נאום שהסתכם במילה אחת, וואו. ואם נסכם בשתי מילים, זה וואו וואו. זה בעצם אולי הסיכום של כל מה שראינו פה הלילה, מדהים. אבל אנחנו צריכים קצת להצטמצם, ולכן, קודם כל, אני רוצה להביא ראייה מפרשת השבוע לבחירה שלנו. פרשת השבוע בדיוק עוסקת במה שאנחנו מתעסקים, בלהקים דור של עתודה. משה רבינו מקים דור חדש, מקים מנהיג חדש, בעצם זוהי הסוגיה שאנחנו מתעסקים בה השבוע. וכאשר משה רבינו מחפש את המנהיג הבא, כותב קודם כל, בא השם משה, ודבר משה אל השם לאמור, וכתוב, יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר איש על העדה, בעצם זה שאנחנו נסים לעשות, ואחר כך אומר, ולא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רואה. בעצם זוהי המטרה שלנו. אנחנו, בעצם הרבנים הוותיקים, באיזשהו שלב מעבירים לאט לאט, כמובן אנחנו לא חס ושלום מסתלקים לשום מקום, אנחנו מעבירים את ההנהגה לדור העתיד של רבני אירופה. וזה בעצם המטרה. והקדוש ברוך הוא אומר למשה, קריטריון מאוד ברור, מה צריך לבחור ברב? קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, ושמחת את ידך עליו. מה זה נקרא איש אשר רוח בו? כולם מכירים את פירוש רש"י, שיוכל להלוך כנגד רוחו של כל אחד ואחד. זה בעצם הקריטריון. הרבנים שאנחנו מעתדים אותם, מתעתדים, שהם יהיו אלו מנהיגים, בעזרת השם של דור העתיד, הם רבנים שיודעים ללכת כל אחד ואחד כנגד רוחו של כל אחד ואחד מבני הקהילה שלהם. ורש"י כבר גם אומר, כתוב אחר כך, וציווית אותו על ישראל, אומר רש"י, דע שטרחנים הם, סרבנים הם, אבל זה מה שיש, על מנת כן שתקבל עליך, זה מה שיש, זה מה שאנחנו פה בעצם עוסקים. אז כאמור, אנחנו מנסים לעשות
התוכנית, התוכניות בעצם שהגשתם, כולם ראויים לתואר ראשון, אין שאלה בכלל. ואנחנו נאלצנו, וזה בעצם היה איפה היינו צריכים לעשות את כוח הצמצום, איפה שאפשר להוריד את הדברים מכוח, מעולם האצילות, כמו שאתם כל אחד עם רעיונות, ומדהים, איזה חזון. אבל אנחנו קצת היינו צריכים להצטמצם לעולם המעשה, להוריד את זה כמה שיותר לעולם הפרקטי, לעולם המעשה, ולכן בעצם החלטנו לבחור בשלושה, וכאשר אנחנו גם, עוד מעט אני אסביר קצת, ניתן גם פרסי עידוד, זה יש על הגברה ועל החפצה. אז קודם כל נתחיל בקהילת מינסק. קהילת מינסק זכתה לרב, הרב דניאל בריז'דנר, שהוא, כפי שראיתם, אדם מוכשר ואדם כולם, כמו כולם פה, אבל בעצם התוכנית שלו הייתה מאוד מעשית, מאוד פרקטית, הצביע על נקודות מסוימות, איך הוא הולך לפעול, ואנחנו מעתדים, מתעתדים בעזרת השם להדניק לו את הפרס לקהילה, וגם תגמול אישי על כל הפעולות שלו, זוהי קהילת מינסק המעתירה. הקהילה השנייה שזכתה בפרס היא קהילת ברצלונה. אנחנו לא נכנסים בוויכוח הפוליטי, קטלוניה, ספרד וכו' וכו'. קהילת ברצלונה גם היא בעצם זכתה לרב דינמי, הרב דניאל אשכנזי, שבאמת, וואו, יפה מאוד. אבל באמת, בעיקר מה שפה אנחנו שמנו לב גם, שהוא הצליח לקרב את הרעיונות לשפת המעשה. זה בעצם מה שאנחנו רצינו פה. כמה שיותר לקרב את הרעיונות, שיהיו דברים מעשיים, איך בדיוק אתה הולך לפעול, לא רק כרעיון, כי רעיונות הם אדירים, ואם היינו צריכים לתת פרסים על הרעיונות, לא היה לנו מספיק כסף, כי באמת הרעיונות הם נשגבים, אבל היינו שוב צריכים להצטמצם, להוריד את הדברים לעולם המעשה, לעולם הפרקטי. הקהילה השלישית היא קהילת ליברפול. ליברפול גם זכתה באמת לרב, מרשים וכו' וכו', אבל שוב, באמת התוכנית שלו הייתה מעשית מאוד, פרקטית, ישימה מאוד, ואנחנו מתכבדים בזה גם לסגור את השלישייה עם הרב אבינועם ציטרון, שבאמת התרשמנו שוב מהורדת הרעיונות לעולם המעשה, זה בעצם המודל שאנחנו בנינו. אנחנו גם מאוד התרשמנו גם מהאנשים וגם מהעבודות, קודם כל של הרב נחום זיכרמן, באמת אנחנו מכירים את הפעילות שלו, וגם הפעילות יפה מאוד, ואני חושב שמגיע לו מטעם הוועידה, מטעם כולנו, עידוד ועידד, והוא באמת גם זכה לפרס אישי, בעזרת השם, יתוגמל. זה סמלי, אבל יש פה אמירה. השני זה הרב דוד בסוק, שגם באמת הציג תוכנית יפה, ושוב אנחנו צריכים להצטמצם לעולם המעשה, אז אנחנו נתנו את הפרס, כאילו פרס עידוד לפעילות היפה, תוכנית מרשימה מאוד, אבל שוב פעם, באופן האישי, אמנם שוב פרס סמלי, אבל יש פה גם אמירה מסוימת, והשלישי, החביב האחרון, באמת גילוי נאות, תלמידי, אבל אני באמת לא, אני קצת נמנעתי מלהיות זה שממליץ עליו, למרות שאני באמת ממליץ עליו, באמת, כמו שאני אומר, זה איש אשר אני הצלתי עליו רוח, קצת כמו משה ויהושע, תלמידי, יקירי, הרב אליהו קרבשי, שבאמת גם עושה הפעולות יפה, ושוב פעם, אני חושב שיש בזה עידוד, אני אצטרך להמשיך לשאת בעול הכספי כנראה, כי לא זכינו בבונוס הגדול, אבל בעזרת השם, נעשה ונצליח, כולנו ביחד. אני רוצה פה לסיים ברכת תודה מדהימה, חזקה, באמת מעומק הלב, קודם כל ידידי וראי, שאני הולך איתו שנים רבות, אנחנו 31 שנה עובדים ביחד, והתוכנית הזו שאנחנו הלילה עומדים בסיומה, היא לפי עניות דעתי, גולת הכותרת של כל הפעילות היפה שעשינו ביחד, ידידי וראי ושותפי, נשיא הוועידה, הרב פנחס גולדשמיד, שכאשר אנחנו היינו צעירים, היינו גם כמוכם, היה לנו מלא חזון, ומלא אתגרים, וברוך השם חלק מהם התקיימו, והנה תראו תוצאה, אחרי 30 שנה קרה פה, שאנחנו מעמידים ברוך השם פה דור חדש של רבנים, וזה אחד הדברים היפים שהרב פנחס עשה, ויש שם כוח. לצידו, המנהל, הפושר, הקטר אני קורא לו, של הוועידה, רשמית הוא מנהל של ה... לא זוכר אפילו איך קוראים לו, ראש הצוות נראה לי, משהו כזה, זה התואר הרשמי. התואר המעשי זה הקטר של הוועידה, מר גדי גרוניך, שבאמת, אלמלא גדי לא היינו נמצאים ברגע הזה. הגיסום,
לוקח רעיון, שוב, מוריד אותו לעולם המעשה, רעיונות לכולנו יש מאוד יפים, אבל להיות פרקטי, ולא רק להיות פרקטי, לקחת את הפרקטיות הזו ולהוביל את זה, גלי ישר כוח. אחרון חביב, יהודי יקר, תמיד חכם, שאני חושב שמייפה את הפנים היפות של מדינת מן אירופה, הרב ארון, נואל ארון בסקין, שלוקח שוב פעם את הביצוע, והכל בנעימות, מתוך הנובע, מתוך חן, תמיד, תמיד עונה, תמיד, תמיד זמין לכל אחד מאיתנו, כל אחד חושב שרק לא הוא זמין, אני אומר לכם לכולכם, לכל אחד הוא זמין. וזה משום באמת המעלות המיוחדות שלו, הכישרונות הגדולים, וזה שהוא באמת גם תלמיד חכם, יכל להיות באחד מהרבנים, ברוך השם, הוא בחר בלהיות רב לרבנים, יפה מאוד, ישר כוח, הידד, תחזק נא ידי כולנו וידי כולכם, ובעזרת השם, העיקר, שמה שאנחנו רואים פה בהצלחה הגדולה של כל התוכנית הזאת, זה באמת, אנחנו בעזרת השם, אנחנו תם ולא נשלם, אנחנו לא נפרדים, אנחנו רואים בכם חלק, בעזרת השם, מוועידת רבני אירופה, אנחנו בעזרת השם נכיר אתכם יותר בקרוב, אנחנו רוצים לעשות ועידה בעזרת השם, ודאי את כל אחד יקבל את ההזמנה, אנחנו רוצים לראות אתכם, להכיר אתכם, ובעזרת השם, כמו שאומרים, עוד נכונו לנו עלילות, זה רק התחלנו, זה השלב הראשון, זה העלייה הראשונה בסולם הדרגות שכל אחד מכם הגיע, תם ולא נשלם, ישר כוח לכולם. יישר כוח חייב לב אל המילים החומות בשם כל הצוות, בשמי יפי, יותר ממה שמגיע, ואני לא יכול להתווכח, יישר כוח גדול, ולקראת הסיום אני רוצה להתכבד ולהזמין, הרב רובין לא יפתח. רק רוצה הערה אחת, לפני שאני באמת ככה נפרד מכם באופן מלא, שכחנו את המנטור הראשי, את כל האיש אשר על העניין, את מר ניר, ניר היקר, באמת, איך יכולת לשכוח? סימן לא טוב. אני ממש רוצה פה להביע בשם כולכם, בשם כולנו, בשם הצוות המוביל, בשם הצוות גם הרעיונות והדחיפה של כל העניין, ולא לעזוב אף אחד מאיתנו עד אשר הוא יגיע למטרה שלו, אבל למקצועיות. וואו, כל הכבוד, ניר. תודה רבה לך. אנחנו בעזרת השם... עוד גם, אנחנו נמשיך ונעשה יחד דברים יפים, תודה רבה ושוב. סליחה על... תודה, כבוד הרב, תודה. שכוח, כמו שאמרתי, אני מתכבד להזמין את הרב לויכטר, שלא רק היה מנטור בתוכנית לרבנים, אלא היה מנטור לכל התוכנית כולה, להגיד כמה דברי תורה, ולסכם את ה... תוכנית מבחינת הבטור. תודה רבה. כן, אני אדבר קצר, אני מבין שהזמן הוא קצר לכולם. אני רוצה רק להגיד הערה אחת, שלמדתי את זה ברשי, בחומש רשי כתוב, שמי שעובר על דברי נביא, שהוא מדבר דברי נביא לדורות, בעצם הוא חייב מיתה בידי שמיים. אבל השאלה היא, הדור המדבר שהיה בזמן משה רבינו, שהוא עבר על איזשהו מצווה שהוא אמר, אז לפעמים זה היה מלכס, אבל זה גם דברי נובי. מה ההבדל? משה רבינו גם נביא, אבל אצלו לא מחויבים מיתה, אלא שם יש כדרי תורה. כי משה רבינו אמר תורה. שאומרים תורה יש גדרים. הנביא לא אומר תורה. הנביא אומר איך התורה... או איך רצון השם יורד לעולם. אם לא עושים את הדבר שאיך רצון השם יורד לעולם, זה חייבים מיתה, אין לו חיים, כי שום דבר לא יורד אליו. אני מרגיש פה שהרבנים הצעירים הם בגדר זה שמולדים תורה לעולם. בישיבות היינו רגלים ללמוד תורה. ללמוד תורה זה הדבר הכי גדול שיש, אבל יש עוד תפקיד להוריד את זה לעולם. להוריד את זה לעולם זה תפקיד של נביא, ושם החומרה היא יתרה, שם יש יותר חומרה, כי זה הדבר החשוב ביותר, שהדבר באמת יורד לתוך המציאות. אז אני, היה לי מאוד הרבה שמחה לשמוע איך אפשר פה לראות תוכניות שונות, איך מנסים להוריד תורה למציאות הקיימת בתוך המקום, ואני מאוד שמח שבאמת זה היה הצליל שהוא היה הכי חשוב,
להערכת של הדברים, איך דברים אלו נכנסים לתוך המציאות, ומהו התוכנית שהוא באמת מתקיים ועושה הבדל בתוך המציאות. אז אני רוצה להודות לכולם שהם עבדו יחד. אני באמת רוצה בצורה אישית להודות לניר, שאנחנו ישבנו ביחד הרבה זמן עם כל ההפסקות של זום ועוד ההפסקות של זום, ודיברנו ביחד עד שההפסקה הבאה הגיעה, וזה היה מאוד טוב לראות איך דברים מגיעים למציאות, איך מגיעים, הדברים הם נכנסים לתוך המציאות ונהיהם קיימים בתוך המציאות. אז אני רוצה לברך את כולם, שבאמת יזכו להיות כאלו שיורדים להוריד תורה לתוך האדם, ואז באמת האדם חי. ואם עוברים על זה, אז אין לו חיים. זה מה שכתוב שם ברשי. אז אני מאחל לכולכם את האפשרות להוריד באמת חיים לתוך העולם, ושזה יצליח, וזה יהיה לתועלת של כולנו, של כל העם ישראל, וזהו התפקיד הגדול ביותר שיש כעת בתוך הכלל ישראל. הרבה הצלחה, ותודה רבה על ההשתתפות שלכם עם כל התוכנית. יישר כוח, רב לכטר. לפני שאני מעביר מושכות לגדי, למילי סיכום, אני שוב רוצה להגיד תודה לכל הרבנים שהשתתפו, ובמיוחד לרבנים של ועדה מתמדת, ושמצאו זמנם בתוך העסק, העסוק שלהם, הזמן שאין להם לוז, ולא רק למנטורשיפ, אבל גם עכשיו להשתתף. אני יודע שרב רלבד מאמריקה, רדי אנגלי, שלקח את זמנו, וממש, אני יודע כמה זה קשה, וממש, אנחנו מודים לכם, וזה מראה כמה בעיניהם המעמד הזה הוא חשוב. אני רוצה להדגיש את זה לרבנים הצעירים, שאם אתם רואים שרבנים האלה יושבים פה שעה ושעה וחצי ושעתיים, זה אומר שהם מסתכלים ושומעים ומכירים את החשיבות. ואני רוצה להגיד גם תודה רבה לרב לבל, על כל העזרה. רב לבל אומר שאני זמין, אבל הסוד שגם רב לבל זמין. לכל שאלה, לכל פרט ששואלים, ובאמת בלי עזרתו יומיומית לא היינו יכולים לעשות את הדבר הטוב ביותר. ובעזרת השם נקווה שבמחזור הבא נעלה עוד מדרגה ונשתפר עוד יותר. תודה רבה וגדי. אתה במיוט. גדי, אתה במיוט. סליחה, ערב טוב עוד פעם, אנחנו חרגנו קצת מהזמן, תכננו 90 דקות, הגענו לשעתיים, אבל אני חושב שאני יכול להגיד, לפחות אני יכול להגיד בשמי, שזה היה ערב מרשים, מענה ומלמד. אני כמובן הכרתי פה את התוכניות שהוצגו מראש, והכרתי את כל התוכניות שהוצגו מראש, אבל אני חייב להגיד, אם להיות קצת עם יד על הלב וכנה, הערב הזה נתן לי באופן אישי חיזוק לחזון שבעצם, ולתחושות הבטן שהיו לי, שהתחלתי להכיר ביחד עם הרב בסקין, את הרבנים הצעירים בסמינרים שעשינו בעבר, ובעצם, אני חייב להגיד, במרסיי, ואחרי זה בלונדון נפל אצלי הסימון, שאמרתי, אנחנו צריכים לשנות את הגישה ואת החשיבה פה, ולקחת את הרבנים הצעירים מפגישה של פעם, פעמיים בשנה ליומיים, לתוכנית עבודה ולבנות משפחה ולבנות מערכת יחסים כל כך אישית וכל כך מקצועית. ואני חייב לסכם שקראתי את המשוב שעשינו כסיכום לתוכנית הזאת, וביקשנו מכל הרבנים שיקחו חלק בתוכנית לכתוב במשוב, וזה היה אנונימי. ככה שבאמת ניתן מקום, עשינו זה במודע אנונימי, כדי לקבל תגובות שגם ללמוד מהם. לא רק לשמוע מילים יפות, אלא יותר היה חשוב לי באופן אישי ללמוד מזה, מה אנחנו צריכים לעשות, לשפר ולקחת מהניסיון החיובי. ומשוב הראה לי שאנחנו בנינו תוכנית טובה, יש תמיד מה לשפר, יש המון רעיונות קיבלנו חדשים, אנחנו ממשיכים עם שנה חדשה, אני קורא לזה, אנחנו ממשיכים עם תוכנית לרבנים הבוגרים, כמו שאמרתי מקודם, הגיעה אפילו יוזמה מרבניות צעירות, אז אנחנו בנושא הזה, אני אומר, בהתחלה, עם תחושות מאוד מאוד טובות וחזקות, ואני באמת רוצה, אני לא רוצה להגיד אותם את כל השמות, כי הכל כבר נאמר פה, באמת תודה לכולם, ללא יצא מן הכלל, שנתנו מזמנם, שנתנו מהמחשבה, אני זוכר שעוד התחלנו בשיחות ראשוניות, בירושלים היה, אני באתי לארץ, הרב לוישטר וניר, והרב לבל, והרב בסקין, ישבנו, והרב שיף שלא נמצא איתנו כרגע, ישבנו, אני לא זוכר,
בחדר של הרב וסרמן, אם אני אפילו לא טועה, באיזשהו בירושלים, להתחיל בכלל לקרום מה שנקרא עור וגידים כדי להגיע לרגע הזה, וזה, ובאמת הרגע הזה זה בשבילי עשי, אני חייב להגיד של אחד מהפעילויות החשובות שבעידת רבני אירופה, לצד הרבה דברים, הקמנו פה משפחה, בגלל שאני כל כך, אני אומר, שמח, מרוגש, מתלהב, לא יודע איזה מילה נכונה יותר, אני זורק עכשיו אולי, מעבר לששת הזוכים, שהקהילות והרבנים מקבלים איזושהי הכרה עבור התוכנית, שאנחנו מאמינים בה ורוצים לתמור בה, אני רוצה לזרוק עוד אולי עוד משהו לסיום, מה שנקרא לסיום, שכל הרבנים הצעירים, ללא יוצא מן הכלל, שהיום, שלקחו חלק בתוכנית הזאת, מוזמנים לכנס הגדול, כמו הרבה מאוד רבנים אחרים כמובן, בכל רבני אירופה, כולם מוזמנים לכנס הגדול במינכן, שמתוכנן בעזרת השם, אם הכל יתאפשר ב-22 עד 24 בנובמבר השנה, אתם כולכם קיבלתם הזמנות, אבל אתכם, או קיבלתם יותר נכון שמירת תאריך, אבל את הרבנים הצעירים שלקחו בתוכנית הזאת, אנחנו החלטנו לפתור מדמי הרישום. לתת לכם את זה כבונוס נוסף, מעבר לכל מה שאני חושב, השתדלנו ועשינו עד כה, ואנחנו רוצים באמת להמשיך איתכם ביחד, להקשיב לכם, ללמוד לכם ממכם, ושאתם תרגישו שאתם חלק ממשפחה אחת עולה, שבכל זמן אפשר להרים טלפון, חוץ ממה שנקרא בשישי שבת, אפשר להרים טלפון, ליצור קשר, ואנחנו פה לשירותכם ולצדכם. אני אומר תודה רבה, ערב טוב, ועוד פעם תודה לכולם, לכל המרצים, לכל המנחים, לכל המנטורים, ולכל הרבנים הצעירים שהקדישו ונתנו המון זמן, ואני רוצה רק לקוות ולשמור על קשר אינטנסיבי כמו שעשינו עד כה. תודה רבה וערב טוב. תודה רבה לך גדי ותודה רבה לכולם. ממש תודה רבה על הכל, קיבלנו המון. תודה לכם. תודה גדי, תודה כולם. תודה רבה, תודה, יישר כוח, תודה רבה.